אהלן, אני דוקטור פחומוב מקס, עובד במרפאת שיניים וידנט כרופא שיניים משנת 2019. מתעסק במשמרת, באנדודונטיה, טיפולי שורש, חידושי טיפולי שורש, כירורגיה ושיקום הפה. אחת הטכנולוגיות המשמעותיות שיש במרפאתנו זה המחשב עם הסורק האינטראורלי, זו המצלמה הקטנה, כן, שבאמצעותה אנחנו יכולים לקצר משמעותית את זמן השיקום. זאת אומרת, באותו יום אנחנו יכולים לסיים טיפול של קטר אחד בודד, שתי קטרים, אולי קשרים לא גדולים מדי. אשמח לראות אתכם בין מטופליי, ואני כאן בשבילכם, בשביל לתת לכם טיפול שיניים מקצועי באמצעות שימוש בחידושים טכנולוגיים והקפדה על טיפול עדין, א-טראומטי, עם גישה אישית ומותאמת לכל אחד ואחת מכם.